זה אני באליפות הארץ בהורדת ידיים. אבל הבעיה היחידה שלי היא שבשנתיים האחרונות לא התאמנתי בכלל. לא בחדר כושר ולא ברחוב. הניסיון העיקרי שלי הוא מול אנשים ברחוב מהסרטונים האחרונים שלי ומלפני 3 שנים שהייתי מתחרה. אז היום הגעתי לבדוק האם זה מספיק כדי לנצח נגד האנשים הכי חזקים בארץ בהורדת ידיים ואולי לזכות באליפות. אבל לפני שנגיע לשם יש לי הכנה של 24 שעות לפני התחרות ובגלל זה הגעתי אל אמבטיית הקרח. אמרו לי אז שלבוא לאמבטיית קרח זה כאילו עוזר, זה יעזור לי לתחרות שיש לי מחר. רציתי לשאול אבל באמת איך האמבטיית קרח הזאת תעזור לי מחר בתחרות. זה לא סוד שספורטאי על כמו קריסטיאנו רונלדו, לברון ג'יימס, כל הספורטאי האליט עושים אמבטיית גם לפני וגם אחרי משחקים. זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. גם ללפני, לא רק אחרי. גם ללפני, ההפך, אני אוהב לעשות לפני אימוני כוח כי זה ממש עוזר לשפר את הביצועים ובכלל אתה תרגיש ממש רענן לפני התחרות, הולך לתת להם בראש. רגע, כמה זמן בעצם אז אני צריך להיות בתוך האמבטיה כדי שזה באמת יהיה אפקטיבי למחר? כן, תראה, המים קרים, המים פה באזור השתי מעלות, זה פחות או יותר הטמפרטורות שאנחנו... בשתי האמבטיות? כן, פה טיפה יותר חמים, פה 4.5 מעלות. 4.5 זה לא נשמע כל כך חמים, אבל... לצרכים שלך הייתי נותן לך 3 דקות בפנים, ולהפרוש אחר כך, כן. 3 דקות ללפני התחרות, אתה יודע מה, יאללה, נלך לזה, 3 דקות, זאתי או זאתי? בוא נאתגר אותך, בוא תלך לזאתי. כן, אני יכול להיכנס לזאתי? כן, אתה נראה לי חזק, קטן עליך אחי. להיכנס פשוט? זהו? ככה לקפוץ? בוא נצא הדרך. אז אני כבר מכין אותך. יהיה שוק, אל תצא ישר, ההפך, אנחנו רוצים גם את הפרצופים האותנטיים, תן לזה. אני סומך. כן, כן, לא, אחי, אתה תהיה בסדר, הכל טוב. נכנס מפה, ואז... אתה נכנס רגל בפנים, נשימה עמוקה, מוציא ויושב. טוב, אז אני נכנס. יאללה, בוא נצא הדרך. תהיה מוכן עם הסטופר. כן, אחי, 3 דקות בפנים, קטן עליך. טוב. יאללה, רגל בפנים. יואו, זה פה. ולהתיישר. יאללה, קל לסטופר. תן הגוף להתרגל. ממש לא ציפיתי למכת קור שקיבלתי. הרגשתי את כל האיברים בגוף שלי נרדמים והתקשיתי לנשום. זה מזכיר לי את הפעם הזאת שהיינו בפרק לפני כמה ימים שעלה עם יוליה ועמרי. וואי, זה היה מטורף. וואי, אתם חייבים ללכת לראות גם את זה חבר'ה אחרי הסרטון הזה. וואי, ממש כואב לי הבטן. איך אתה מרגיש? שהבטן שלי נרדמת. כן, תן איזה חיוך למצלמה, תראה להם כאילו אתה נהנה לפחות. עברה בערך דקה, וכמו שאפשר לראות על הפנים שלי, אני לא נהנה. אני מרגיש שהבטן שלי נרדמת. בסדר. אבל לא ברחתי והחלטתי שאני עומד באתגר. בדיוק, חצי דרך מאחורינו. זו פעם שנייה שאני חווה את הדבר הזה, ובערוץ של יוטיוב ישראל תוכלו לראות את הפעם הראשונה. אתה פשוט נכנסת כאילו כלום. יו, אלוהים, אלוהים. פיפית, אני אתעלם. כואב לי הרגליים. אני עושה את זה. אוי, תראה להם כמה זמן אני בפנים. חברים, 2 דקות כבר בפנים. המים 2 מעלות, אפילו פחות, הוא הפשיר לי קצת את הקרח. אתה בטוח שזה עוזר לי בהורדת ידיים? בטח. אני רוצה לראות פה פה. אני מרגיש שכל הגוף שלי נרדם. קצוצים. כל הידיים שלי נרדמות, הרגליים, הכל נרדם לי. אחי, אתה אלוף, אתה תראה גם כל הגוף שלך יהיה אדום. הגענו ל3 דקות. עוד 25 שניות. אני אגיד לך 10 שניות לסוף להכניס ראש. אם אתם עושים את זה יותר ממני, חבר'ה, אתם חייבים ללכת לסרט של וויפמי אחרי הסרטון הזה ולהגיד לי אם אתם עושים יותר ממני. עוד 10 שניות. אני אגיד לך בסוף, אתה לוקח את הברכיים. לא, לא, עזוב, אני לא מכניס את הראש, זהו, אני... ולהכניס את הראש. בלי ראש. בלי ראש, הגענו? ואנחנו ב3. אני אומר בלי ראש שלך. וזהו, אני יכול לקום? יאללה. היי! אליפות, לאט לאט. אני מרגיש שהידיים שלי כפות. איך זה אדום אתה. אם אתם לא רוצים לצאת מהאמבטיה שלכם בבית ככה, תרשמו עכשיו לערוץ ותתנו בלייק. אז יצאתי מאמבטיית הקרח, עשיתי תרגילים כדי להתחמם ולהפשיר את הגוף, והמשכתי בשלב הבא שלי להכנה לתחרות. והשלב הזה הוא לצפות בסרטונים של דבון לארט, שהוא אלוף עולם בהורדת ידיים, שאני בטוח אם יצפה בכמה סרטוני הסבר שלו, אוכל ללמוד כמה דברים לקראת התחרות. טוב, אז אחרי שצפיתי קצת בדבון לארט, הבנתי שאני כנראה אצטרך לעשות תנועות כלפי חוץ, אני אצטרך לא להיכנס עם אנשים פנימה ונראה אם זה יעזור לי בתחרות ואם דבון לארט באמת עזר לי יותר כדי לנצח. הרגע הגדול הגיע, התחרות מתחילה, הגביעים במקום ובשביל להיכנס לתחרות אני צריך להירשם ולדעת באיזה קטגוריית משקל אני מתחרה. אז נרשמתי ביד ימין וביד שמאל ולאחר מכן השקלתי והשתבצתי לקטגוריה שלי שהיא עד 80 קילו
כי המשקל שלי יצא 74. מכאן, כל בידיים שלי. כאילו, הבנתם? תחרות הורדת ידיים, כל בידיים שלי. לא משנה, בואו נעלה לקרב הראשון. טוב, אז אחרי הקרב שלהם אני כנראה עולה, אני מתרגש, ואני מקווה שכל מה שעשיתי עד עכשיו, עד לרגע הזה, יעזור לי, והצלחה לי. עליתי על הבמה והייתי בהתרגשות C. זו פעם ראשונה אחרי 3 שנים שאני חוזר לקרב תחרותי עם 0 אימונים בחדר כושר. אמרתי לעצמי שעדיף שהידיים שלנו יחליקו ושנלך לקשירה. ניצחון ראשון, בקרב ראשון, הבריחת קרח השתלמה. היה מלחיץ, אבל הצלחתי. הקרב השני התחיל, ויצאתי נגד אחד המתמודדים הפייבוריטים לנצח את התחרות. למזלי, גם אם אני אפסיד, יש לי סיכוי לחזור. כי רק אם מפסידים פעמיים, עפים לגמרי מהתחרות. חברים, בוא נראה לך, אני מכיר אותו, בוא פעם עושה. זה לא נגמר פה, יש לי טבלת מפסידים שאני חוזר אליה, ננסה לחזור משם וחזרה לטבלת מנצחים, אבל נראה מה יהיה. אז יש לי ניצחון אחד והפסד אחד, אבל זה עדיין לא הסוף, כי כל עוד לא הפסדתי בפעם השנייה, אני עדיין יכול להגיע למקום ראשון. מקרב לקרב אני מרגיש שהיריבים יותר חזקים וזה לא נהיה פשוט בכלל, אבל אני ממשיך להילחם ולתת את הכי טוב שאני יכול. שלוש ניצחונות, הפסד אחד עד עכשיו, חבר'ה, אני ממשיך, ואם אני מנצח עוד פעם, נראה לי יש לי פה סיכוי ענק לטופ 3. אז בהצלחה לי, אנחנו ממשיכים ונתראה בקרב הבא. עוד קרב שהולך לקשירה, אבל אני עדיין מאמין בכוח שלי ושזה לא יעצור אותי. ניצחון חברים, נראה לי אני כבר טופ 3 או קרוב לזה, אני אסתכל אחר כך בטבלה, אבל עד עכשיו 4 ניצחונות אם אני לא טועה, הפסד אחד, ואני עוד שנייה עולה שוב, אז נגיע לשם. אם פספסתם, אז היד שלו אשכרה אף על הפרצוף וזה היה לא נעים בכלל. אשכרה, עוד ניצחון חברים, זהו, זה אומר שעליתי לטופ 3 לפחות. עכשיו זה קרב על מקום שני שלישי, ואם אני מנצח אני עולה לגמר על מקום ראשון, אבל כרגע זה או שני או שלישי בשבילי. שולחן מספר 2, נועם סמואל, סתיר דדון לשולחן מספר 2. אז התחרות ביד ימין בשבילי הסתיימה, והגעתי למקום השלישי שהוא מכובד מאוד, וסניר שניצח אותי סיים במקום השני. אבל זה לא נגמר, ויש לי גם להוכיח מה אני מסוגל ביד שמאל, ובואו נראה להם מה זה. יד שמאל שלי מרגישה ממש חזקה, ואני מרגיש מאוד טוב לגבי זה. ועכשיו אני חוזר לקרב נגד סניר שניצח אותי ביד ימין פעמיים, ועכשיו אנחנו נפגשים ביד שמאל. אשכרה, עשיתי את זה. ניצחתי את מי שניצח אותי ביד ימין, מה שמעלה אותי לחצי גמר ביד שמאל עד 80 קילו. ואם אני אנצח, אגיע למקום שני בארץ, ביד שמאל, ועם אופציה למקום ראשון. נשים להתכונן.
שלוש, נורא שוב לדמיר, אומרים פה אלכסיי, שלוש. נורא שוב לדמיר, אומרים פה אלכסיי. שמיר, אורית, אורית! תסתכל עליו! עד הסוף! עד הסוף, עד הסוף! זהו, תוריד אותו! תעזור אותו! הקרב הכי קשה שהיה לי עד עכשיו. זה המנצח. בחור חזק מאוד. זה המנצח. מקום שני בינתיים, ואני אהיה בקרב על הראשון. עוד שאני כבר גמור, אבל נראה איך יהיה. הגעתי לגמר נגד מי שלקח מקום ראשון ביד ימין, והוא באמת המתמודד הכי חזק בקטגוריה שלי. היו לי עד עכשיו קרבות מאוד קשים. אני לא יודע איך זה ילך, אבל אני אתן את כל מה שאני יכול. נשים, 65 פלוס, אופן וקטרינה לשולחן 3. טוב חבר'ה, מקום שני ביד שמאל, מקום שלישי ביד ימין. מקומות מכובדים מאוד, מקווה שנהנתם, כי זה היה באמת סרטון אש. כמו הסרטון שהיה לפני שבוע שבו אתגרתי אנשים גם לראות כמה הם חזקים וחילקתי להם דברים בחינם בקניון, אז כנסו עכשיו לסרטון שיש פה, תתנו בלייק.